אז שלום, בוקר טוב לפנינה פרויליך, שהיא מלווה רווקות, עומדות מאחוריה כבר מאות חתונות, היא מחברת הספר המפה לחופה, וגם ממנחה פודקאסט פופולרי שנקרא קלה בקלות, ובא לי לשאול, יש בכלל דבר כזה? כי את יודעת, כמי שקצת נוגעת בנושא הזה של שידוכים, אני מבינה שזה באמת קשה זיווגו של אדם בקריאת ים סוף, אנחנו רואים את זה בדור שלנו. שלום פנינה, מה שלומך? בוקר טוב, רחל, שבוע טוב ומבורך. בוקר אור. הקלות זה לא אומר שזה בלחיצת כפתור. כן, הקלות כן. אומרת שאנחנו בעולם העשייה והתיקון, יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי לזכות להגיע לשם. כן. אולי זאת ההגדרה של הקלות. כן, כן. אז אוקיי, אני מסכימה איתך לגמרי, ואני שוב ממש יוצאת פה בקריאה, אל תחששו להיעזר, להתלוות, שמישהי תלווה אתכן, כי זה באמת היום הפך להיות פרויקט ומאתגר ולא פשוט, אז אני לא אומרת שכל ילדה בת 18 צריכה היום ליווי, אבל אם באמת את כבר 2-3 בשידוכים, 4 שנים, ואת רואה שזה קצת תקוע וקצת לא הולך, ועוד הפעם לא, ועוד הפעם, אז פשוט קחו לכם ליווי, כל אחת מי שמתאים לה, מי שנכון לה, אבל אני יודעת שזה באמת מאוד מאוד עוזר ומסייע ועושה קצת סדר בדברים, ומוציא הרבה רווקות, אגב גם רווקים, מוציא אותם מהמקום התקוע שלהם בעזרת השם לבשורות טובות. אז באמת פתחת היום ואמרתי שהמשנה באבות אומרת לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה. זאת אומרת, נכון שאנחנו כל הזמן אומרים, שידוכים זה משמיים, שידוכים זה משמיים, אבל זה לא אומר שצריך להיכנס מתחת לפוך, לחסות את הראש עם השמיכה, ולהגיד, שידוכים זה משמיים, מתי שזה יצטרך לבוא, זה יבוא. לא, אנחנו צריכים לעשות השתדלות. ואז להתפלל באמת לזכות. ובתוך ההשתדלות הזאת אומרת שגם הרזומה שלך, או שלך, לא משנה, צריך להיות כתוב בצורה נכונה, מקצועית, מדויקת, ועל זה אני רוצה לדבר היום. על כרטיס השידוכים שלנו. נכון. נכון. אז אם התחלת בהשתדלות והעשייה, אז באמת אני אתן פה כמה פרקטיקות, אבל באמת חשוב לי להגיד רגע קודם, שכמו שאמרנו, זה לא קלות של לחיצת כפתור. כן. זה לא שיש איזה כמה פטנטים, שמי שתכניס לכרטיס השידוכים שלה, או מי שיכניס, זהו, יגיעו הוצאות תואמות. כן. זה לא עובד בכזאת צורה, ראינו את זה גם, תראי, קראנו עכשיו מגילת רות בשבועות. בועז היה יכול לכאורה, לסגור את העניינים עם רות שם בגורן, לא הייתה שום בעיה עם זה, היה חשוב לו לעשות את הדברים בצורה, איך לומר, מדויקת, נכונה, ציבורית, הוא הביא את הגואל, הוא שאל אותו, והוא עשה את הכל כל כך, איך לומר, מסודר, ואז הייתה שם חופה וקידושין כדת משה וישראל, קבל עם ועולם, מואבית. אז אני חושבת שאנחנו יכולות גם באמת ללמוד מזה, שברמה שלנו, כמו שאמרת, לא עליך המלאכה לגמור, אבל לעשות המלאכה, ובהבנה שמשם השם מברך, משיח בן דוד יצא מכל הסיבוך הזה, אבל גם מהעשייה שלו. אם זה שידענו שהמשיח שם בדרך, היה חשוב לבועז לעשות את הכל, איך לומר, בצורה מחוברת, ואני חושבת שגם המקום של לחנך את העם סביב זה. ואני חושבת שעם הכרטיס צריך להבין שאנחנו באותו המקום, ברור שאני אעשה את שלי, אבל אין כרטיס שמבטיח שההצעות יגיעו מדויקות, ויש כאלה שהגיעו להן הצעות מעולות והכרטיס שלהן גרוע, זה לא איזה דרך מתמטית, זה מה שאני רוצה לומר. בוא נגיד ככה, בסוף אין באמת נוסחאות קסם, זה לא שחור לבן, לא נוסחה מדויקת במתמטיקה, כמו שאני תמיד אומרת, ועדיין. וגבר לא מתאים לאישה, בעיקרון אתם לא מתאימים, לא יעזור כלום. אין הצעה מתאימה, הוא גבר עתידה, מה את רוצה? כן, זה טוב, אוקיי. כן. ובכל זאת, כן. נכון, זה מה שאמרתי. אנחנו בעולם העשייה, אז בסוף אנחנו כן רוצות קצת כללים. אז באמת אמרה לי בדיוק, מי שנסעה יחסית טריה, הייתה איזו תקופה שיצאתי עם 4 בחורים שהכרטיסים שלהם היו בדיוק אותו הדבר, ואף אחד מהם לא היה דומה לשני. אז מה פישלנו פה בדרך? וואו. כן, אז אני חושבת שזה מה שאנחנו צריכות להבין. אנחנו רוצות מצד אחד לתת את הפרטים היבשים, מי אני, בת כמה, הגובה, איפה אני גרה, איפה אני לומדת, מה אני עובדת. כן, עדה לפעמים, לא כל שם משפחה הוא מסגיר עדה, בעיקר זה שם מעוברת. פרייליך נגיד, שאני חושבת שזה אשכנזי משוכנע, אז את יודעת, אבל לא כל שם הוא ככה. ומצד אחד אנחנו רוצות פרטים טכניים, מצד שני, אני רוצה שהכרטיס הזה יהיה בסוף מה שיגרום למישהו שרוצה להציע לי, או אם זה פלטפורמות שהבחור בעצמו רואה, להסתכל ולהגיד, וואו, זה נשמע לי. אז אנחנו צריכות לעבוד פה בין לתת את הפרטים, ללהפוך אותם לאיזשהו סיפור, שבאמת מייצג את מי שאני, את הווייב שלי. ולכן,
קודם כל, טכנית פיזית, שהכרטיס שלך יהיה מסודר. בין אם זה בוואטסאפ, בין אם זה באתרים שעובדים דרך מייל. אני ראיתי כאלה שכתבו כרטיסים בלי אנטר, בלי שום הדגשות. שאת לא מצליחה בכלל לקרוא אותם. בדיוק. נכון. אז אוטומטית, את יכולה להיות הבחורה הכי מדהימה בעולם, אבל אף אחד לא מסתכל לכיוונך, כי הכרטיס לא מייצג את כמה את יכולה להיות מדהימה. בנראות הפשוטה שלו, הטכנית. אז קודם כל שורה ואנטר, ואם אפשר הדגשות, ואם אפשר איזה אימוג'י קטן ליד שם, מקום, דברים כאלה. שיהיה נעים לעין, שיהיה קרי ונעים לעין. בדיוק, וזורם. עושה חשק להמשיך להסתכל. הדבר השני זה שאני רוצה שתחשבי עם עצמך, אם היית יכולה להגדיר אותך בשני משפטים, מה הדבר שכולם היו אומרים עלייך? מה כולם היו אומרים על רחל אם הייתי שואלת אותם? אולי משהו על כמה את עמוקה, אולי משהו על החוש הומור שלך, אולי משהו על איזה ערך שקשור לסגנון הרוחני שאת מחפשת, אבל שהוא מעבר לפרטים היבשים. ואת המשפט הזה תכתבי קצת יצירתי, אפשר להיעזר היום בבינה המלאכותית גם. נכון. בתור איזה סיפור קטן. למשל אצלי, אפילו בעיסוק שלי, כתוב לי בהרבה מקומות, מתרגשת מחתונות, עוזרת לבנות להגיע לשם. איזה יופי. אפשר להגיד באותה פשטות, מאמנת לחתונה. בעזרת השם אגב, יש לי עוד מעט גם קורס הכשרה לנשים שמתעניינות, ממש ייפתח בשנת הלימודים. אז אני אומרת, המקום הזה הוא נשמע אחרת, ואמרתי את אותו התוכן באותו מספר מילים. זה קצת הקופי רייטינג העסקי שלנו, שאנחנו, מי שמתעסקת בנושא מכירה, של איך להגיד את זה בצורה שהיא קצת מעניינת, קצת סיפורית, וגם שלא ארוכה כאורך הגלות. ואז אחרי שבעצם שאלת 2-3 חברות, מה המשפט שיגידו עליי, ואת כותבת אותו נחמד, תסתכלי על הכרטיס ותגידי מה את מרגישה כשאת רואה את הכרטיס הזה. א', עד כמה הוא מייצג אותך, ב', עד כמה הבחור הזה שאת מחפשת מבין שזה הוא. ואחרי שאת שלמה איתו, תני לכמה אנשים שמכירים אותך לקרוא ולהגיב לאיזה סבב שיפורים. כי איך שאני רואה את עצמי ומה שאני רואה על עצמי, לפעמים אנחנו יותר מדי ביקורתיות על עצמנו, לפעמים, אז באמת לתת לעוד מישהו, אולי אפילו להוסיף מילה או שתיים. אני לא פעם אפילו אמרתי לאמא של בחורה או של בחור, תכתבי עליו כמה מילים, כאילו הוא בגיל הזה ושלוח כזה ונשוי לזה ובן ככה ולומד בישיבה כזאת, והילדה לומדת בגן הזה. יופי, זה גם חשוב, כי זה באמת לראות את הרקע של המשפחה, אבל בואי תכתבי עליו כמה מילים, מי הוא, מה הוא, ומה הוא מחפש. בסוף לא הכרטיסים מתחתנים, אולי זה מה שצריך לזכור. האישיות שלנו מתחתנת, אז הכרטיס חייב לייצג אישיות ברמת הפלטפורמה והאפשרות. ושם אמרנו, התפילה, זה המעשים שלנו, המשיח ייוולד כי הקדוש ברוך הוא הכניס אותו לשם. אז החופה תצא מהברכה האלוקית על זה. בעזרת השם. ושזה ייצג אותך ואת האישיות, את הווייב שלך. כן. ועכשיו, לגבי מה אני מחפשת, זאת אומרת, גם שם אני תמיד אומרת, תוסיפו איזה כמה מילים, מה את מחפשת? מה הוא מחפש? את יודעת, יש כאלה שרוצים רק בחור שיושב ולומד, יש כאלה לא, אני כבר מעדיפה בגיל הזה מישהו שמשלב רק משהו תורני, משלב... אבל גם כאן את בטכני, רחל. ברור שאני רוצה לכתוב מחפשת בחור, אבל מה היית אומרת חוץ מזה שהוא לומד או עובד או משלב? זה קצת טכני. כן, זה לא רק טכני, כי זה מראה על עולם רוחני. לא, אבל כולם רוצות חכם ומידות טובות ויראת שמיים וחוש הומור. יש את הדברים, אבל את צודקת, לחפש פה את עוד משהו שלי במיוחד חשוב. משהו בחלק החברי שלך כבן אדם. אני חושבת שזאת הנקודה שאנחנו מפספסות בכרטיסים הקרים והיבשים האלו. מה הדבר הזה שכשאת נמצאת עם מישהו, פשוט טוב לך איתו. מה הדבר הזה שמחבר אותך אל חברות, שאת מרגישה מאוד בנוח, אנחנו תמיד נחפש את זה גם בבן הזוג, במידת מה. אז מה הדבר הזה? מישהו עם עיניים טובות, אני לא יודעת, זה צריך להיות איזה משהו שהוא לא רק יבש. כן. טוב, נתת פה שיעורי בית לכל הרווקים והרווקות. שיעורי בית. זה באמת קשה לכתוב את זה, אני רק אגיד. זאת לא משימה קלה. אבל תשקיעו, ובעזרת השם יהיו תוצאות. אנחנו חייבות לסיים, למרות שתמיד מרתק איתך, שנזכה. פנינה פרויליך, מלווה רווקות, מחברת הספר המפה לחופה, מנחת הפודקאסט קלה בקלות. תודה רבה, ואנחנו עוד נדבר ונשתמע, אין ספק, בעזרת השם. בעזרת השם, שבורך, תודה. בשורות טובות.